אז אני מבין שיש תוכנית ארורה, ממש תוכנית גרועה. צריכים להזכיר להם דבר אחד. בדיוק לפני 24 שנים הפסיד הראש הממשלה השמאלנית את השלטון. הוא דיבר נגד דוד המלך, ובשבוע שאחרי שבוע זה, זה המשך שבוע זה היום של דוד, הפסיד את הבחירות. זה היה בדיוק בסוף היום, ב-י"ב, היום, אתמול. אתמול היה י"ב. יום האחרון של י"ב הבחירות, י"ב סיוון, ואז הם הפסידו. גם פה, אלה שעושים דברים על גדולי התנ״ך, עושים איזו סאטירה, זה חמור מאוד. במקום לקדש ולכבד את גדולי האומה, זה פשוט פגיעה בכבוד האומה גם כן. לא רק כל אומה מתגאה בגדוליה. נחמן הצאן, פה אנשים מזלזלים, אנשים הרחוקים רוצים לעצמם חוצפה לפגוע בגדולי ישראל. צריך להזכיר להם, בדיוק לפני 24 שנים, אני אמרתי, תסתכלו, הקדוש ברוך הוא פורע כבודם של צדיקים, הפסיד את הבחירות. צריך להזהיר גם כן את אלה ש... נותנים יד לאיזה תוכנית, כנראה איזה תוכנית בטלוויזיה, ברדיו עכשיו שמדברת על דברים כאלה. אני לא יודע מה, ברוך השם אני לא, אין לנו מושגים בדברים, אבל שמץ דבר נפל באוזניי שיש איזה משהו שמדברים נגד, עושים סאטירה גם מאנשי התנ״ך. זה חמור מאוד, וזה אסור גם כן הקבוצה של הרוסים, האנטי-יהודים, זה גם כן לפני כמה שנים, וגם אז כנראה ברוך הוא שומר על כבודם של גדולי ישראל, שיזהרו. אני מזהיר אותם מאוד בעניין הזה.